לפני מספר חודשים הפכת משכירה לעצמאית, ובעלך שהבטיח לך שיעזור לך במשימות ניהול הבית וטיפול בילדים, שכח את הבטחותיו. העסק מצליח אך דורש ממך להשקיע הרבה יותר זמן ממה שחשבת. את לחוצה, עמוסה ולא יודעת איך להתמודד עם הקרע של בעלך, עם העומס של גידול הילדים. את לא יודעת מה לעשות, ואפילו מצטערת שפתחת את העסק. למרות הצלחתך, לא חשבת שיהיה לזה כל כך הרבה מחירים. אבל את נהנית ואוהבת את מה שאת עושה. לא פעם הצלחת העסק תובעת משאבי זמן גדולים מצד האם, ובן הזוג מרגיש שהבית הפסיק לעניין את האישה, והיא כמעט לא נמצאת. הוא כועס, הוא מפסיק לשתף פעולה, כי הוא מרגיש שהוא משלם מחירים גבוהים מדי על הרפתקה של אשתו. חשוב מאוד בשלב הזה לשוחח על הרגשות של כל אחד לגבי העסק, איך הוא רואה את מקומו בעסק, את מקום העסק בתוך המשפחה. המחירים שכל אחד משלם על המשך ניהול העסק, ואיך אפשר ליצור שיתוף פעולה ביניהם בעזרה הדדית. וכאן אני נכנסת לתמונה. שמי פנינה מילו, מאמנת מנוסה מאוד עם רקע רב שנים בעבודה סוציאלית, בעלת ראייה רחבה ופרספקטיבה אחרת על המצב, שתאפשר לכם לראות המערכת הזוגית ומשפחתית. יחד נמצא פתרונות להפוך את החיים שלכם למלאי הבנה, שיתוף, תמיכה, ונחזיר את האהבה הביתה. אני מזמינה אתכם למפגש של שעתיים, שבו תוכלו לטעום את התהליך ולבחון את מידת ההתאמה ולקבל טיפים חדשים ומקדמים על המתרחש.